כשרבנו גילה את הסדר של התיקון הכללי, עשרה מזמורי תהילים, אמר רבנו שזה תיקון שהצדיקים מבריאת העולם רצו לגלות אותו, ועד דורו של רבנו לא הגיע הזמן והעת לגלות את התיקון הזה, והוא תיקון נפלא מאוד. כשאדם אומר תיקון הכללי, צריך לדעת שאדם נכנס תחת נפי השכינה, והצירוף הזה לכאורה זה פשוט להגיד עשרה מזמורי תהילים, נכון? אומר רבנו, לא צריך שיהיה דברים קשים, צריך שיהיה דברים נכונים ואמיתיים, שהצדיקים האמיתיים מגלים לנו שעל ידי דברים נכונים ואמיתיים אנחנו פועלים פעולות רוחניות מאוד גבוהות. לכן כל מי שיכול להרבות בתיקון הכללי, ובפרט בתקופה שלנו שמתקיים בנו והארץ הייתה תוהו ובוהו וכל כך הרבה בלבול יש בעולם, על ידי זה שאדם נוהג להגיד כל יום תיקון הכללי, ואפשר להגיד כמה פעמים ביום, כשאדם נוהג להגיד תיקון הכללי וזה שגור בפיו, על ידי זה ממשיך על עליו ועל בני משפחתו ועל חברתו ועל הסביבה שלו רחמים וחסדים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.